יושב בינשוף, ברמנית מתנשאת, הבירה חמה. פוסט. היי, אפשר בבקשה בירה מלט, כוס לואובול? תודה. כמה זמן אני עוד אחכה לבירה שלי? פוסט. לייק. מה קורה, אחי? ללירון אלימלך ולעוד 2 יש יום הולדת היום, תרצה לכתוב להם משהו? מקלידה? עוגה, נר. אתה מצליח מהפה כמו חרא. מי אמר את זה? כלבה? רוצה להיות חברה שלי? אפס מת. חטף אחת לפניף. לפנים. זיות זין. יאללה, סלפי. עוזינה! מה הייתי עושה לך? פינה על רבקום. קבלו. קיבלת את התמונה? תמצא לי מי זאת, אתה אלוף בזה אתה. זה שד. מחשוף כזה שווה לי מינימום 1,000 לייקים. אשכרה. תראה, חברה של מיכל מהפילאטיס. יא בני זונות. זאת אחותי. האפליקציה לא עושה את האדם, זה אנחנו שעושים את האפליקציה.